הוא בנוי להגנה עצמית. כלומר, כל השימוש בגז פלפל, היתרון שלו, שהוא לא פוגע, הוא בעצם גורם להשבתה של התוקף, ולא לגרימת נזק. ולכן אין שום בעיה להסתובב עם הדבר הזה, זה לא יוצר איזה נזק קבוע. ולכן זה משבית אותו ל-20 עד 40 דקות, ולכן זה היתרון שלו. אפשר להסתובב איתו בכל מקום, אני יודע גם שבתחנה מרכזית, בכל מיני נקודות כאלה שהם קצת לפעמים בעייתיים, כשאתה לא יכול להיכנס עם אולר או כל מיני דברים כאלה, עם זה עם גז פלפל אין בעיה. עכשיו, מה שעשו, לקחו את הגז פלפל הידני ושדרגו אותו בעצם לאקדח הזה. האקדח הזה עשו עם פוליקורבנט, שזה פלסטיק קשיח, ויש לו גם את הנקודה הזאת של הנעילה, בעצם נצרה, ונותן לנו יתרון שהוא לא יכול להשתחרר לנו גז בתוך התיק. אם אנחנו מכירים את הגז הקטן, יש לו כזאת נצרה, מספיק שהיא מחליקה פנימה לתוך הגז, ואז הוא מתחיל להשתחרר לך בתוך התיק, ויכול להיות לא נעים. מה שקורה, אנחנו מכניסים אותו פנימה, אנחנו בודקים שזה נצור, רואים שזה על נעילה, רואים שהאצבע, אם ההדק לא זז, מכניסים אותו פנימה, נורא פשוט, טק, נקירה. אמרתי שוב, הוא עשוי עם פוליקורבנט, שזה חומר מאוד מאוד קשיח. יש עכשיו נצור, אתה יכול לשים אותו בתוך התיק, להחליק אותו לתוך הכיס, אין שום בעיה, הוא לא ייפתח והוא לא ישתחרר מאליו. מה שקורה, אם יש שימוש וקורה משהו, אז דבר ראשון, הדבר הזה מרתיע. אבל אם אתה מראים למישהו את האקדח, אז הוא לא יודע בדיוק מה יש לך ביד, יכול להיות שהוא יעזוב ופה ייגמר האירוע. ואם צריך להשתמש בו, לחיצה על הנצרה, יוצא רק את הזה שאני לא נעבוד לפי זה, עכשיו גם לשחרר, היתרון שלו גם, שזה רב פעמי, אתה יכול אחרי שימוש כזה, אתה יכול לבוא ולהחליף בלון, אפשר לקנות גם בלונים כאלה לבד. עכשיו היתרון שלו עוד הפעם, שזה נורא פשוט, אם קורה משהו, זה הכל נעשה באצבע אחת, לחיצה, יש לך פה התזה של 3 מטר, וזה שוב מנטרל, זה לא פוגע, משבית הבן אדם ל-20 עד 40 דקות, אפילו גם זה, נכון. אז זהו, זה היתרון שלו בגדול, בא בכל מיני צבעים, זה פטנט ישראלי, מיוצר בארץ.